דן קרמלי. ולוג? לא ולוג, פרק 1738. אורן יסביר לנו עכשיו על מה הסרטון. מה המצב צופים? כאן קורן קרמלי ואנחנו עכשיו הולכים לחפש סופר. אנחנו הולכים עכשיו לעשות את אתגר הקולה והמנטוס ולהעיף את זה כמו טיר השמיים. האם אתם מוכנים למונטאז' הראשון של קורן? וננסה לעשות מונטאז' עם הדרופ. האם אתה מוכן? 3, 2, 1 ו... טוב חברים, אז קנינו את הקולה ואת המנטוס. לקחת כבר מנטוס אחד? כן, גם אני אקח. בחיים לא עשיתי את זה, שתדעו. גם אני לא, ואני מאוד רוצה. האמת שפעם בכיתה ג' ניסיתי אבל לא הלך, ועכשיו ילך, כי אני גדול יותר, ושגדולים יותר דברים מצליחים. רגע, אתה חייב להכניס הכל במכה אחת רצח לתוך זה. אבל לא כל, אחד אחרון נשאיר 2. אתה רוצה אחד לאכול טייצ'וק, אה? הנה, קח תאכל. איך נפל לך, יא נוב? הנה, תאכל. אתם מוכנים? נלכת בעוד 3. 2, 1. לא! איך. ממש לא יואו. פוק שלוק איתנו. הנה המנטוס. אתה יודע מה יקרה? אם ייכנס לך מנטוס, תשתי את עכשיו מנטוס. הנה כל המנטוס, תצלם את זה. יואו. יש לך מנטוס בפה ועכשיו יהיה לך פיצוץ בתוך הבטן. באמת שאסור. אין לי מנטוס בפה, מה אני נראה לך? אנחנו בכלל עשינו פיצוץ כזה. קלטו מה קרה שם, זה פשוט לא הגיוני. כל הקולה יצא מהבקבוק, זה לא הגיוני. כל הקולה יצא מהבקבוק שהוא כולה זרק אותו, זה פשוט לא הגיוני. אם ניקח את הקולה ונחזיק אותה ככה הפוכה, אמור לקחת זמן עד שהכל ירד. אין לי מושג איך הכל ירד. גם אם זה יעמוד כזה חצי ככה זה לא הכל אמור לרדת. והכל ירד. אנחנו צריכים לבדוק אם נפל כל הקולה. ירדה כל הקולה. אם נפל כל הקולה. כל הקולה. איך אני אעלה? אני יכול להגיד לך למה, בגלל המנטוס, הוא נתן לזה תאוצה. לא, זה כל זה חול. זה מה שנשאר. זהו. אשכרה! ויש כאן חור, אני לא יודע אם רואים את זה, אבל יש כאן חור. יש כאן חור! אני לא יודע אם רואים את זה! אבל יש כאן חור! הוא ויתר על הרעיון לטפס. אתה יכול לחזור משם. הוא רוצה לחזור מגניבי. כמה גיבור, ככה קורן. הנה, עכשיו הוא זורק נגד כיוון הרוח. בוא. עכשיו אין רוח. והנה, יצא זבל, אתם רואים? אתה רואה, יא יושב. כזאת מסרבבת, גם מסי לא יכול. כן. קבלו חברים, קבלו את זה. המנצח! עשיתי להם 3, 4 לא, זה היה קו סיום. תשים אל השמש. איתי צ'וק, אם אתה אומר לי ממה נשברה זכוכית, ממה יכולה להישבר זכוכית, אני מזכה אותך במחיית כף. שאיש לא רצה אותה, אבל פשוט זרק אותה ונפל עליה ומשהו.
חברים, דום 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 דום. מטריה של בזק. אף אחד לא הבין מה אמרת, אמר מטריה של בזק וקורקינט. מטריה של בזק. כמה לבזק יש מטריות? יואו, תראה את הקורקינט הזה, יאללה, הוא הגיע לפירוק הזה, נכון? אין הסבר. איך הוא הגיע לפירוק הזה? אם אתה מצליח להסביר לי איך, אתה זוכה כפיים? שתי כפיים? שתי כפיים, יאללה. נו, למה הייתה צ'וק? למה זה כזה מפורק? כזה. מישהו רוצה שזה יקרה. מישהו רוצה שזה יקרה? לא זכית. עכשיו אני אגיד את ההסבר הכי הגיוני. מישהו שם פה קורקינט תקין לחלוטין. צלם. בא בן אדם, צבע אותו בצבע של חולדה כזאת. איך קוראים לזה? חולדה? לא. זה דבר חום הזה, נו. נוחלת. חולדה. חולדה? חולדה זה החיה. כן, בקיצור, בא לפה מישהו, צבע את זה בחולדה, בחיה חולדה, לא יודע, ואז בא דינוזאור ואכל את זה. זה ההסבר הכי הגיוני, חברים. You're stupid. חברים, אני לא יודע אם לזעזע אתכם או לא, אבל מי שרוצה, שיעצום עיניים ממש בעוד 2 שניות, כי זה יכול להיות לזעזע כמה אנשים. תעצמו מי שלא רוצה, בום, נייר עם חרא, חברים. נייר עם פאקינג חרא, חברים. חרא של חזיר בר. אולי חרא של חזיר בר, אולי חרא של הדינוזאור. טוב חברים, אז זה היה הסרטון שלנו להיום. ירשמו כמנוי, תפעילו את הפעמון, כי בהמשך הולכים לעלות פי 10 סרטונים יותר מגניבים מאלה. זה רק הולך ומשתפר ומשתפר חברים. אבל תלחצו באמת על הפעמון ועל הסובסקרייב, זה באמת, באמת עוזר חברים, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.